הכל מתחיל מהקרקע, אתה בא וקונה קרקע. קרקע באזור, אם אנחנו נציץ מעבר לכביש, אנחנו נראה שזה קרקע שהייתה קרקע סוג של תעשייה, חלק מהן אפילו מלוכלכת, אזור של מוסכים, אזור שספג הרבה חוסר אכפתיות מאנשים שהיו פה. למעשה, ממש בהתחלה הבאנו לפה מעבדה לשטח, שהיא מעבדה שהמטרה שלה היא לדגום את הקרקע ולראות האם היא הקרקע מזוהמת או לא מזוהמת. גילינו שהקרקע הייתה מזוהמת, הייתה פה בית עסק לממכר סוללות, וכנראה שקרה משהו לא טוב, וגילינו שהרבדים הראשונים של הקרקע הם מזוהמים. פינינו אותם לאחר בדיקות מעבדה שהייתה בשטח, כל פעם גילחנו מטר, וכל מטר זה משהו כמו איזה 9 מסעיות, והעברנו. כל מה שמזוהם עבר לרומת חובב, כל מה שלא מזוהם, חיפשנו איזושהי צומת חדשה שבונים באזור, בכדי שישתמשו עם החומר הזה בקרבת מקום. לצורך העשייה שלהם. זה חלק מבנייה ירוקה. אתה יכול לשלוח את זה לצד השני של המדינה ולבזבז המון שינוע, או שאתה יכול לשבת רגע אחד, לראות איזה פרויקטים נמצאים מסביבך של פיתוח, ולנקור את זה למקום הקרוב ביותר. זו גם כן גישה של אכפת לי. אז אם אתה מדבר על תקן אמריקאי, ואני אומר אותו במילה אחת, זה תקן של אכפת לי. אכפת לי ולא רק מעצמי, במילים פשוטות. אנחנו רצינו לשתף את כל הדיירים בתחרות צילום שאנחנו היינו הספונסרים של הפרסים בה. זו תחרות צילום מאוד מעניינת של ציפורים בעיר. הכוונה היא באמת לדבר על הדיאלוג הזה של הציפורים בתוך העיר עם כל המבנים החדשים שקיימים וכל הדברים היפים שיש. אנחנו נמצאים בגינה של הבניין, גינה אורבנית. המטרה הייתה כן לאפשר לאנשים אזור שניתן להתרגע בו, אזור של התנחתה, אזור שעושה לך נעים אפילו פעם אחת ביום כשאתה אוכל סנדוויץ' או בא לשתות איזושהי כוס של משקה חם ולנקות את הראש לכמה רגעים. מאחר ואנחנו נמצאים בכלל באזור אורבני, אין פה גינות. עצם העובדה שאין פה גינות ואין את האפשרות לחמידות הזו, זה לא אומר שבמתחם עסקים לא צריך שיהיה נעים וכיף. לקחנו את זה לקומה חמישית, את הנעים וכיף, והחלטנו לעשות את האקורוף 300 מטרים של גינת גג, שלמעשה משרתות את כל הדיירים, את כל באי הבניין, יכולים להגיע לכאן. אנחנו עכשיו בשלבים שגם כן אנחנו נפתח פה בית קפה, וג'וס בר, שגם יוכל לתת מענה לאותה התנחת האיכותית שדיירים רוצים ליהנות ממנה. מדובר בטכנולוגיה מיוחדת שמאפשרת לנו להשקות השקיה מועטה ועדיין לטפח גינה לתפארת. הרעיון של גג אקולוגי הוא גם כן להציג כל מיני פיתוחים חדשים, המצאות. והייתה המצאה שהיא בתחילת דרכה, קח אותנו שנתיים אחורה, והחלטנו לתת לה פלטפורמה ומקום בבניין שלנו. מדובר על בטון אקולוגי. מדובר על המצאה ישראלית שהיא בטון אקולוגי, שלמעשה מאפשר לצמחים לייצר איזושהי סימביוזה יחד עם הקיר ולעזור להתפתחות שלו, של הצמח עצמו.
אם בטון רגיל שאנחנו מכירים אותו הוא חומצי, הוא אומר אל תתקרבו אליי, זה, הבטון הזה מדבר דווקא על ביחד. Okay. הוא פותח לסביבה תת-ימית, ולמעשה הוא מאפשר הצמדות של אלמוגים בצורה מאוד מאוד מהירה, מה שלא קורה עם בטון רגיל, ואנחנו יוצקים המון בטון רגיל מתחת לפני המים. ההמצאה הזו כעת נמצאת בארצות הברית על שולחנות של מקבלי החלטות מאוד מאוד חשובים בכדי לשלב אותה במרינות ברחבי ארצות הברית. אנחנו רואים גם כן מרקם מאוד מעניין שנוצר פה, שהוא גם כן אפילו מדבר באיזושהי שפה עם הנוף האורבני שאנחנו חווים אותו ממש פה בהמשך המרפסת. אנחנו הצבנו את המטריצות האלה בצורה מכוונת בכדי לאפשר נתיב שהוא נתיב טבעי אמיתי לצמחים מטפסים, גם להתאפס ולהגן וגם כן למצוא את הדרך למעלה. מדברים פה על במרכאות כפות על האיברים הפנימיים של הבניין. אנחנו מדברים פה על הריאות, אנחנו שמזרימות אוויר מקורר וגם כן ממוזג לקומות. אנחנו מדברים על מערכות עברור לכל השטחים הסגורים, שזה מחסנים. כשאתה מעברר הרבה ומכניס אוויר צח שהוא מעל שתי החלפות אוויר לכל השטחים של הבניין, למעשה אתה מייצר סביבת עבודה מאוד מאוד איכותית עבור כולם. כשחלונות סגורים אחרי כמה שעות ויש מספר לא מבוטל של אנשים פה ביום, התפוקה של אדם יורדת ככל שאחוז החמצן יורד. המטרה הייתה לתת המון חמצן ולהשאיר את הבניין באוויר צח כל הזמן. יש לנו צ'ילרים שהם למעשה, הייחוד בהם של הצ'ילרים האלה, שאנחנו למעשה מזרימים מים קרים בכל הבניין ומשתמשים בהם למערכת המיזוג. זה צ'ילרים שיכולים להתחיל ב-20% תפוקה ולסיים ב-100% תפוקה, וזה מאפשר לנו להתמודד עם עומסים של אנשים במהלך היום. היום הזה מתחיל עם 100 אנשים בבניין, יש לו פיקים של 900 איש והוא יורד חזרה ל-50 איש בשעות הערב. אם אני יכול לתת מענה של קירור ועברור בכל השטחים שהוא קשור ליחס האנשים שנמצאים במבנה, למעשה אני חוסך, התייעלתי, אני נותן את מה שצריך. אוקיי. עכשיו, אם אנחנו מדברים על כל הערכים וכל הנושאים, בוא נקפוץ, נסתכל על סביבת עבודה, על חלק מסוים בבניין, שהוא סביבת עבודה שממחישה את כל הנושאים האלה. אוקיי. למעשה, מהצעד הראשון, אנחנו כבר דורכים על שטיח של חברה מאוד מיוחדת שהתמחתה בשטיחים אקולוגיים. זו תעשייה שהיא מאוד מאוד מזהמת. הוא סגר את המפעל יום אחד ופתח אותו מחדש לאחר כמה חודשים, שילב את כל הטכנולוגיה, והיום הוא נמצא בחמישייה הפותחת בעולם. בזכות הצעד הזה, הוא אמר, אכפת לי, אני כן רוצה לשפר את מה שכולם חווים, והנה אני מיישם את זה. פעם אחת זה באחוז החומר הממוחזר, פעם שנייה בעובדה שהכל עשוי בעריכים, כך שאם נפגע הריח אפשר להוריד את זה. חוסכים בחומר בדיוק, בחומר, וגם מה שאתה זורק הוא חשוב, לא רק מה שאתה מביא חדש, ועם כל מה שלוקח לייצר אותו. וגם יש איזשהו פאטרן של פייד אין, פייד אאוט, שמאפשר לך, לאחר שהחלפת אותו, שאנשים אחרים לא ירגישו בהבדל לאחר זמן. חוכמה פשוטה, אבל עובדת. כל הסביבת עבודה, אנחנו רואים פה תאורת לד,
אוקיי? מעבר לעובדה שהיא חוסכת חסכונית ב-70% בצריכת החשמל, התאורה הזו היא למעשה הרבה יותר בריאה לעיניים, זה אור רציף. אור רציף הוא הרבה יותר טוב מכל אור הפלורסנטים שאנחנו מכירים, שהוא למעשה מרצד, ואנחנו למעשה רושמים את זה. אנחנו לא יכולים לספר על זה, אבל המוח שלנו רושם את הריצוד הזה. אז אור הוא גם יותר בריא, הוא גם כן חסכוני בכ-70%, ואנשים נהנים ממנו בסביבת העבודה. בכלל, בנושא המחזור, קודם כל, בכל הבניין פזורים פחי מחזור בכל מיני אזורים בבניין שליד העמדות, בוא נאמר, צילום, במשרדים השונים, בצמתים, בלובעים. יש לך את היכולת להפריד בין שלושה סוגי פסולת, אוקיי? בין פסולת אורגנית, בין נייר וקרטון ובין כל יתר הדברים שזה כוסות, כוסות, בקבוקים, לפיקדון וכו. אז קודם כל יש את האפשרות הזו. ועשינו חדר גדול שהוא חדר מחזור עם דחסני קרטונים ודחסנית ענקית לפסולת וכו וכו. קודם כל תשתית, יש תשתית שמאפשרת את הדבר הזה. אמרנו שאת התשתית הזו קישטנו במשהו ששוב מדבר על בלנס, מדבר על, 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 על לא אומר בנייה ירוקה, אבל חשיבה ירוקה בת קיימה. כל תחום הבנייה הירוקה הוא בחיתולים, אז אתה צריך להיות בך, איך אומרים, גן אחד של משוגע לעניין. והוא מאפשר לך להגיש את אותו הבניין הירוק לכולם. בתחילת הדרך הבאנו מאנגליה אדריכל מאוד מאוד בכיר שעשה את גם כן שתכנן את האולימפיאדה עכשיו שתהיה באנגליה והפך אותה לסוסטיינבל, לירוקה. והוא הגיע לכאן לארץ עם הרצאה Sustainability Goes Mainstream. זאת אומרת, התייעלות. אני לא מכיר מישהו, אם אני עכשיו יוצא מהמרפסת וצועק, מי רוצה לשלם 3,000 ש"ח פחות בחשבון החשמל שלו? נראה לי שכל הרחוב ירים ידיים. אבל עדיין, לתקשר בין הטכנולוגיה ובין הבניין ולהסביר אותו לציבור, שם עדיין יש עבודה שצריך לעשות. כי חד משמעית, אנחנו מדברים פה על התייעלות. התייעלות זה משהו שהוא טוב לכולם. הוא לא טוב רק למי יכול להבין את זה היום. היום זה עדיין שייך לרובד מסוים שהוא, אפשר לומר, מחוקם. הוא מסוגל לאבד את כל הנתונים. אדריכל, ואני מתעסק באומנות אדריכלית, ועם רונן עבדנו בעיקר על בסיס של סיעור מוחין. השם, למשל, אזורי אקוטאוז, אני המצאתי. השם של קהילת עסקים ירוקה, אני המצאתי. ועניין של קהילת עסקים ירוקה חובק בתוכו הרבה מעל השם. זאת אומרת, בתוך הבניין לתת לאנשים את הסביבה הכי טובה מבחינה חברתית ואנושית. בין השאר, צילמתי את בנושא אקולוגיה, הנושא של זבל, וההתחברות שלי לבניין נולדה בעצם הרעיון ששמעתי שיזם פרטי שבנה בניין ראשון מסוגו מסחרי, ללא חוקים מסודרים של הממשלה, אלא מיוזמתו הפרטית. חשבתי שיש מקום לחבר בין זה לעבודה שלי, ויחד עם דורון פולק יצאנו, הוזמנו להציג בדראפארק בברצלונה. שם עשינו את כל החיבורים שלנו כאנשים אומנים, אל התערוכה שקשורה באומנות ואיכות הסביבה. ככה, איך הורים, ההתחלה מתחברת עם הסוף, ואני זוכה לראות אתכם יישובים פה עם בריזה טובה. כן, עם בריזה נהדרת, זה כל כך יפה, באמת. נהדר, פה. אני הייתי כאן שנתת את העץ הראשון. צחיקה. כן, פירק את זה, נתת. והנה, הם עוברים אותנו בגובה כבר. זה על גגות תל אביב. יופי, אז נתראה. נתראות.